ראשונה, אני מתכבדת מאוד לתת את הבמה הווירטואלית לפרופסור רחל אליאור. רחל היא פרופסור אמריטה בחוג למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית ועמיתת מחקר בכירה במכון ון ליר בירושלים. היא חוקרת מזה יובל שנים את היצירה המיסטית היהודית לדורותיה. כלת פרס גרשום שולר לחקר הקבלה מטעם האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים. שני ספרי האחרונים הם ישראל בעל שם טוב ובני דורו מקובלים שבתאים חסידים ומתנגדים, אשר יצא לאור בהוצאת כרמל בירושלים בשנת 2014, והספר המצוין, שאם לא קראתן אני ממליצה בחום רב, סבתא לא ידעה קרוא וכתוב, על הלימוד ועל הבורות, על השיעבוד ועל החירות, גם כן בהוצאת כרמל בשנת 2018. רחל העניקה בשנה שעברה רשות פרסום לכתבי העבריים לפרויקט בן יהודה, כך שהסקרניות והסקרנים מביניכם יוכלו לעיין בכתביה בפרויקט. פרופסור אליאור, שכמו שאמרתי, יזמה את המפגש הזה עם צוות הפרויקט, תיתן סקירה כללית לכתיבה נשים בעברית, אשר תנחה את המשך המפגש שלנו. רחל, הבמה הווירטואלית שלך. תודה רבה. בשנת 1976, הרב הדין שטיינזל, זיכרונו לברכה, פרסם ספר על התלמוד, והוא דיבר בשבחו של המפעל הקיבוצי של העם היהודי כולו, והוא אמר, אנחנו מדברים על 1976, שהתלמוד, המפעל הקיבוצי של העם היהודי כולו, מוסיף להיות חלק של תהליך יצירה רצוף במשך הדורות. עשור לאחר מכן, ענתה לו המסעית היהודיה סינתיה אוז'יק ואמרה ככה, הנשים היהודיות נדחו בכוונה תחילה מהמפעל הקיבוצי, אני מצטטת עכשיו את מה שאמר שטיינזלס, הנשים היהודיות נדחו בכוונה תחילה, אומרת סינתיה אוז'יק, מהמפעל הקיבוצי של העם היהודי כולו, המוסיף להיות חלק של תהליך יצירה רצוף במשך הדורות, את דברי שטיינזלס, והיא מקוננת. הלו זהו אובדן שהיקפו המספרי גדול מזה של 100 פוגרומים. אך הספרות היהודית וההיסטוריה היהודית אינן מייחדות לו אף לא קינה אחת, אף לא דמעה אחת. הלו זהו אובדן שנזכו התרבותי והאינטלקטואלי כבד ממה שקרה במאה שנים של עלייה יהודים על מוקדי האינקוויזיציה. זה גרוע מאלף שריפות של ספרי קודש. כי ספרים אפשר להחליף באחרים, כשיש בני אדם המסוגלים לכך. אך את המוחות שעבדו אי אפשר להחליף. וראה זה פלא, בספרות היהודית ובהיסטוריה היהודית, אין אף קינה אחת, אף לא דמעה אחת, על אובדן כושר היצירה הנשי. אמרה סינתיה אוז'יק בשנת 1989, ויפה אמרה. עכשיו השאלה הנשאלת היא, מדוע אין יצירה? מדוע עבדה היצירה הנשית? כי אני רוצה לפתוח ולומר שבשבחו של פרויקט בן יהודה, שראוי לכל שבח, ובשבחם של המתנדבים ובשבחן של המתנדבות, שעושים ועושות ימים כלילות בהעלאת טקסטים עבריים למרשתת. זה מפעל ראוי לכל שבח, משום שחלק עצום מהמעט שבמעט שיש הוא בלתי נודע לחלוטין. שאני אמרה מקודם שיש 34 יוצרות, למען האמת יש 68. אני ספרתי את כל העמודים, בכל עמוד יש, נדמה לי יש כ10 עמודים באתר, ובכל עמוד יש כ100 שמות. עברתי על 1,000 יוצרים, מצאתי 68 נשים. אבל סופרות עבריות ממש, כלומר סופרות שכתבו בשפה העברית, יש למעשה רק 25. כלומר, יש מעט מאוד, וזה אחרי שהם מנסים. עכשיו אני רוצה להעמיד את הדברים בפרופורציה. רשומות 68, אבל רבות מהן אינן סופרות בכלל. יש כאלה שכתבו שיר ילדים אחד, יש כאלה שכתבו זיכרונות על פרפסיכולוגיה, יש כאלה שהדברים שלהם מתורגמים מרוסית או מאנגלית. אני מדברת רק על סופרות עבריות, אלה שעברית היא שפת היצירה שלהם בכל מקום בעולם, אבל היצירה שלהם היא עברית. כאמור, יש סופרות ממשיות כאלה, לא יותר מאשר 25, וזה בספירה נדיבה. למה? עכשיו, זו הנקודה המכרעת. לפני המאה ה-20, כאשר נשים התחילו לכתוב ולקרוא, לפני המאה ה-20, כמעט שאין אף אישה יהודיה שלקחה חלק בספרייה של עם הספר. 100
1,000 ספרים. יש בספרייה הלאומית בירושלים, מראשית הדפוס בערך 1469 ועד 1899. 100,000 כותרים על כל נושא בעולם שאתם רק יכולים לחשוב. על דת ועל הלכה, על נסיעות, על מדע, על רפואה, על כל נושא שבאמת רק אפשר לחשוב עליו. אבל בין כל 100,000 הספרים האלה, יש ספר אחד שכתבה רחל מורפור בו המשוררת, אבל הוא יצא לאור אחרי מותה, בעברית, ספר שירים, ובפרויקט בן יהודה עלו שירים רבים שלה למרבה השמחה, מספרה עוגב רחל. ויש ספר אחד של שרה פייגה פונר מהמאה ה-19, שזכה לקבלת פנים רעה מאוד. אני חוזרת ומדייקת. יש ספרים נוספים שכתבו נשים בשפות אחרות. אני מדברת אך ורק על הספרייה של הלשון העברית, הספרייה של עם הספר בלשון העברית, בלשון הקודש, אין אף אישה מדבורה הנביאה ועד דבורה ברון, שתרמה ליצירה של העם היהודי תרומה שהאנשים הוקירו, העריכו, ראו כחלק מהספרייה של העם היהודי, וגליקל זה לא ספר, אלא זה יומן כתוב ביידיש, כלומר זה לא נכלל ביצירה העברית, ואני חוזרת ומדייקת, אני מדברת רק על כתיבה בעברית של סופרות עבריות. אז יפה מאוד שיש בפרויקט בן יהודה כ-25 או כ-40 דפים של סופרות עבריות כאלה ואחרות. אבל במשך אלפי שנים אין לנו אף ספר שכתבה אישה יהודיה. ועל זה יש לקונן, משום שהפסדנו את מחצית התרומה של העם היהודי. הפסדנו את מחצית התרומה של הניסיון, את ניסיון החיים של נשים, את תובנותיהן, את העדפותיהן, את קולותיהן. הן התחילו לכתוב רק בשלהי המאה ה-19, כאשר התחילה להיווצר הזדמנות לנשים ללכת ללמוד. כי עד סוף המאה ה-19, רוב הנשים בעם היהודי לא זכו ללמוד. היו כמובן קהילות כאלה שכן נתנו הזדמנות לנשים ללמוד, כמו אצל חסידי אשכנז, כמו באיטליה, אבל רוב הקהילות היהודיות לא נתנו שום הזדמנות ממוסדת לבנות ללמוד לקרוא ולכתוב. אני חושבת שהיטיב לתאר את זה, חיים נחמן ביאליק, שאמר בדיוק לפני 100 שנה, הכלכלה בקוף, מלשום קלקול, הכלכלה היא זו שהיו מחנכים רק את הזכרים, חצי העם נשאר מחוץ לכל חינוך, זה היה אבון פלילי ואסון מסוכן. אם הנשים הנוכריות היו למכשול בימי עזרא ונחמיה, הנה נשינו אנו, הן לנו לנשים נוכריות, והיו לנו למכשול בחינוך בנינו. את זה הוא אמר בוועידת המורים הראשונה באודסה, באלול תרע"ז ב-1917. עכשיו, חיים באר, שמוכר לכולכם, כתב בפתיחת ספרו חבלים, משפט נוקב שמתאר את המצב של כל בנות היישוב הישן בירושלים ובשאר ערי הקודש. הוא כתב ככה על סבתו. סבתא, שהייתה כבת 80 בימים שמדובר בהם כאן, לא ידעה קרוא וכתוב עד שמלאו לה 50 שנה. אפילו היום, שנים רבות לאחר מותה, אני מתקשה להוציא מפי את המילים סבתא הייתה אנלפבטית. הגברים הקנאים ויראי אלוהים ששלטו בחייה, תחילה אביה ואחר כך בעלה, מנעו ממנה בתוקף אמונתם את הזכות שהייתה שמורה להם, הזכות לקנות דעת. איך זה התחיל הקלקול הזה? מדוע היו במאה ה-20 נשים יהודיות רבות כל כך שלא הייתה להם הזדמנות ללמוד לקרוא ולכתוב? אין פה שום עניין של יכולת או כישרון, יש פה רק עניין אחד. ההזדמנות שהיום מובנת מאליה לכל אדם, איש, אישה או ילד, שכל הילדים הולכים לבית הספר, שכל הילדים לומדים לקרוא ולכתוב, ילדים וילדות כאחד, ולכל ילד יש הזדמנות להשמיע את קולו אם הוא רוצה לבטא את עצמו בכתב, כמו שכל ילדה יכולה לעשות את זה. היום במאה ה-20 יש התפלגות יפה מאוד בין ספרים שנשים וגברים כותבים וקוראים.
אבל עד למאה ה-20 לא היה דבר כזה. בספרייה של עם הספר אין שום ספר שכתבה אישה, כמו שאמרתי, מדבורה הנביאה עד דבורה ברון בלשון הקודש, ספר שהיא עצמה הביאה לדפוס בימי חייה. כמעט אין בכלל אף אחד שיוצא דופן מן ההגדרה הזו. איך זה התחיל? זה התחיל בצורה טרגית, מהפסוק בספר בראשית, בסיפור גן עדן, כאשר אלוהים אומר לחווה כעונש על מעשה הנחש, והוא ימשול בך, הוא זה אדם. היא הנמשלת, איך משלו גברים בנשים? יוסף בן מתתיהו אמר לנו, אלוהים נתן לגבר את סמכות השלטון. הוא התכוון לזה ברצינות רבה, אני מצטטת את המשפט שהוא אמר. התורה אומרת כי האישה פחותה מהגבר לכל דבר, ועל כן עליה לשמוע בקולו, לא למען השפלתה, אלא למען ימשול בה, כי אלוהים נתן לגבר את סמכות השלטון. את זה הוא אמר בספר נגד אפיון לפני כ-2000 שנה. חשוב לזכור שגברים האמינו באופן מוחלט שאלוהים נתן לגבר את סמכות השלטון, כי האישה פחותה מהגבר לכל דבר. זה היה תשתית הסדר הפטריארכלי. הגברים מושלים, לגברים יש סמכות, וכדאי להזכיר שהמילה מסמך, המילה סמכות, באה מאותו שורש. בדיוק כשם שבאנגלית author ו-authority באים מאותו מקום בדיוק. מי שאיננו יכול לגשת למקורות הסמכות, מי שאיננו יכול ללמוד לקרוא ולכתוב, מי שאיננו יכול לגשת למסמכים, איננו יכול להיות בעל סמכות לכתוב יצירות חדשות, יצירות בעלות סמכות, יצירות בעלות ערך, יצירות שהן חלק מהשיח בין הקהילה שבתוכה כותבים, ובין הקהילה שבה הדברים נקראים. נשים היו מחוץ לכל סמכות, מחוץ לכל דרך, משום שהקהילה בחרה לא להקים עבורן מוסדות לימוד, לא לראות אותם כחלק מקהילת היודעים הלומדים, לא לראות אותם כחלק מהנוחלות בנחלה של עם ישראל לדורותיו, כי חכמים אמרו אחרי החורבן על הפסוק, ושיננתם לבניך, הם אמרו לבניך ולא לבנותיך. על ההחלטה הזו ועם המשפטים הקשים הידועים של רבי אליעזר בן הורקנוס, איש לא העיז לחלוק, ובמשך 2000 שנה ברוב קהילות ישראל מנעו מן הנשים ללמוד, לקרוא ולכתוב. אשרינו שהגענו למאה ה-20, וכאמור השינוי התחיל בשלהי המאה ה-19, כאשר נשים התחילו לזכות ברשות ללמוד, לא כתוצאה מחסדם של גברים יהודים חלילה, אלא כתוצאה מזה שבעקבות אביב העמים פתחו אפשרויות חדשות לתנועה, ללימוד, לרכישת השכלה, לכל האזרחים במדינות השונות שיהודים גרו בהן. במקומות שהיו שינויים כאלה, נפתחו בתי ספר קיח, נפתחו בתי ספר באימפריה האבסבורגית, נפתחו בתי ספר בגרמניה, בפרוסיה, אבל במקומות שלא הגיע אליהם שלטון קולוניאלי, או שלטון אזרחי, או שלטון אימפריאלי, לא היו בתי ספר. לכן במחצית המאה ה-20 הגיעו קהילות שלמות של נשים שלא ידעו צורת אות, ואנלפבטיות מוחלטות מכל קהילות ישראל. כדאי לזכור את זה. עכשיו אנחנו במצב, לא סתם היה מבצע ביעור הבערות, כי הבערות הייתה גדולה מאוד בקרב הנשים. רוב הגברים היהודים קיבלו את ההזדמנות ללמוד בחדר, ללמוד במשך 10 שנות לימוד, בלשון הקודש, רוב הנשים היהודיות מעולם לא זכו לכך. אבל הנה הגענו למאה ה-20, ויש נשים כותבות. אלא מה? אין להן שום תבנית להישען עליה, הן כותבות בחלל ריק. אין להן נשים סופרות יהודיות שהן יכולות להתבונן בהן ולומר, אנחנו ממשיכות את דרכך. אין לנו, לא היה לנו, לנשים שכתבו במאה ה-20, על כברן של מי לשים זר. כמו שאמרה וירג'יניה וולף, אתמול הזכירה לנו דוקטור רבקה גולדברג בזום אחר, שוירג'יניה וולף אמרה שנשים שכותבות במאה ה-20, מן הראוי שתשם נזר פרחים על כברן של נשים אנגליות, או כאלה שכתבו בשפה האנגלית ממאות קודמות. לנו לא היה על כברן של מי לשים זר. כאמור, רחל מורפוגו הייתה אחת, שרה פייגה פונר, שכתבה במאה ה-19, זכתה לביקורת מזלזלת בצורה קיצונית, ו...
לא היו נשים אחרות. דבורה ברון הייתה האישה הראשונה הסופרת שהתקבלה כיוצרת בעלת ערך שחרגה מגבולות עירה ומקומה. נשים רבות אחרות התחילו לקחת חלק ביצירה הזו, אבל כאמור, רבות מהן הרגישו שהן מחפשות קול, שהן רוצות להשמיע משהו שאחרים לא אמרו קודם, או שאחרות לא אמרו קודם. אמרה את זה יפה מאוד יהודית הנדל. היא אמרה, אני כתבתי על האנשים הצדדיים ולא על גיבורי המלחמות. אותי תמיד ריתקו הדברים הצדדיים של החיים והאנשים שחיים בצד. עכשיו, היא לא יחידה. יהודית הנדל אמרה, אני אינני רוצה לכתוב על גיבורים ועל צבא ועל מלחמות ועל הדברים שהיישוב כולו עוסק בהם. אני רוצה לכתוב על האנשים הצדדיים. בכל אחר אמרה דבר דומה, עמליה כהנה קרמון. אינני רוצה לכתוב על גיבורים וגבורה, אני רוצה לכתוב על היופי, על המוות בחיים, על הגעגוע, על דברים שמעניינים אותי. אני מזכירה את זה רק מסיבה אחת. כל אחת מהסופרות שיצירותיהן נמצאות בפרויקט בן יהודה, ביניהן סופרות נהדרות, כן? שולמית הרבן, רות ברונדי, רות צורפתי, רחל בור פורגו, ועוד רבות אחרות נהדרות, שאנחנו נשמע על חלקם תכף ומיד, כל אחת מהם הייתה צריכה לחצוב נתיב לעצמה, לא היה לה על מי להסתכל קודם. לכן כששואלים מה המכנה המשותף לסופרות העבריות של המאה ה-20, התשובה היא, אין להן מכנה משותף מלבד זה שהן כותבות בעברית, שאין להן על מי להישען ואין להן תבנית יסודית שהן יכולות להתחיל ממנה את המסע הספרותי שלהן, ולמרות זאת יש לנו נשים סופרות יוצאות מן הכלל, סופרות ומשוררות לאורך כל המאה ה-20 שתרמו תרומה עצומה לספרות העברית. עד כאן, תודה רבה. תודה רבה לפרופסור רחל אליאור, שדבריה תמיד מחכימים, ואני מזמינה אתכם, רחל מתחזקת דף פייסבוק באמת מעורר השראה, כולכם מוזמנות, כולכם מוזמנות ומוזמנים לעקוב אחריה גם שם ולהמשיך לקרוא מדבריה, וכמובן את הספרים שלה. ואני רוצה לראות אם יש שאלות לפני שאנחנו עוברים לדוברת הבאה, מיוחדות לרחל. אז אני אשאל את רחל שאלה אחת. או, הנה יש כאן שאלה בצ'אט, אז דוקטור מיכל. דוקטור מיכל כהן, את רוצה רגע לעשות אנמיוט ולשאול? זאת לא שאלה, אלא רק תיקון, ששרה פייג פונר, שם המשפחה שלה הוא פונר ולא פונר, זה חשוב לתקן אותו. פונר? אני מצטערת על השיבוש. כן, זה פונר. פונר. לא הזדמן לי לשמוע את היגוי שמה. אני יודעת שאת כתבת עליה, אבל לא שמעתי באוזן את שמה. כלומר, אני קראתי לה פונר או פונה, אני לא חושבת פונר, אבל בכל אופן, לא ידעתי איך צריך להגות, וזו דוגמה מצוינת לכל הנשים הכותבות שנעלמו מהתודעה. כלומר, גם כשיש נשים כותבות, רובן הגדול איננו ידוע לחלוטין. פרופסור יפה ברלוביץ' עשתה עבודה רבת היקף, ודבי ברנשטיין ופרופסור מרגלית שילו, עשו עבודה רחבת היקף על כל הנשים שנעדרו מהתודעה המשותפת של הציבור קוראי הספרים בארץ. כמה מעט ידענו על הסופרות של העלייה הראשונה. מי קרא את יהודית הררי או את איתה ילין, או... כלומר, יש לנו כל כך, בתיה כהנה, יש כל כך הרבה סופרות, אבל הרוב הגדול של הציבור איננו מכיר אותן בשום צורה. כן, כן, אז תודה, אז חשוב מאוד לבטא את שמה כפונר. פונר, כן. אוקיי, תודה רבה. אנחנו נדאג להתקן את זה גם במקומות שרבים מתבוננים עליהם, כמו ויקיפדיה, ואני מקווה שזה יעזור להפיץ את הבשורה. יש כאן עוד שאלה של מיכל לגבי סופרות ומחסור בתרגומים, אבל אני מציעה שרחל, מפאת קוצר הזמן, אני מציעה שרחל תשיב עליה בצ'אט, ואנחנו נעבור לדוברת הבאה שלנו.